רחוב הקבצנים, מאת מריו לבררו, מספרדית, אדם בלומנטל. אני שולף סיגריה ומרים אותה על השפתיים. אני מקרב את המצית ומפעיל אותו, אבל הוא לא נדלק. זה מפתיע אותי כי לפני רגע הוא עבד כמו שצריך, הלהבה הייתה טובה ולא היה שום סימן שהגז עומד להיגמר. יותר מזה, זכור לי שהחלפתי אבן ומילאתי בנזין רק לפני כמה שעות. אני מפעיל את המנגנון לשווא, פעם אחר פעם, אני מוודא שהניצוץ מופק. אז, בעזרת טפטפת, אני ממלא שוב את מכל הבנזין, גם עכשיו הוא לא נדלק. בכל שנותיו הוא מעולם לא התקלקל ככה. החלטתי לחפש את הפגם. בעזרת מטבע, אני מסיר שוב את הבורג שסוגר את המכל. לא נראה שזה תורם במשהו לפירוק המצית. בעזרת אותה מטבע, אני ממשיך ומסיר את הבורג של המוליך של האבן. משתחרר גם קפיץ שתלוי על קצה הבורג. בקצהו האחר, הקפיץ מכיל חתיכת מתכת שדומה לאבן, גם היא משתחררת, ואיתה כמה סיבים לבנים מלופפים סביב הקפיץ שמעולם לא הבחנתי בהם. המצית עדיין בחתיכה אחת. לא התקדמתי לשום מקום בכך שהוצאתי את הברגים הללו. אני בוחן אותו מקרוב ורואה בורג שלישי. תפקידו לשמש כציר לידית שמסובבת את הגלגל ומפיקה את הניצוץ. אני מוציא אותו, אבל כבר איני יכול להשתמש במטבע. אני נאלץ להיעזר במברג קטן. יש לי אוסף של מברגים רבים בסך הכל, מהקטן עד הגדול, היחס בין אחד לשכנו זהה תמיד. השתמשתי בקטן ביותר, אם כי יכולתי להשיג תוצאה זהה במברג מספר 2 או מספר 3. משתחררים כמה חלקים, הידית, הבורג עצמו, בקצהו האחר יש אום, אם כי במבט מלמעלה, האום נראה בדיוק כמו בורג כשחלקו הנסתר חלול. שניים או שלושה קפיצים, והאבן הקטנה המחורצת. זו מתגלגלת בעליזות על השולחן, נופלת על הרצפה, ויותר אני לא מוצא אותה. אבל המצית? עדיין נראה לי שלם. יש משהו מתריס ביציבות הזו, מין אתגר, והפגם נותר סמוי. אני מכניס אפוא את המברג בפתחים השונים. תחילה הוא חודר אל המוליך וקצהו יוצא מהצד הנגדי. במכל הבנזין אני נתקל בצמר גפן ולא ממשיך הלאה. אחר כך אני בודק את הפתחים בחלק העליון. יש שניים. הראשון הוא הקצה של צינור הולכה נוסף שתפקידו לא ידוע לי. זהו צינור מעוקם. והמברג לא יכול להתקדם. האחר רחב יותר, ישר. בסופו, במרחק השווה, הייתי אומר, לחצי אורך המצית, נעצר הכלי בתנועה סיבובית, ונתפס בראשו של בורג ואני מחליט להוציא אותו. הוא קצר ועבה. אז, בעזרת האצבעות אני תופס בליטה קטנה, ומושך בעוד ידי השמאלית אוחזת בצידו החיצוני של גוף המצית. שבע רצון, אני רואה שמשהו משתחרר. כיסוי המתכת נותר בידי השמאלית. ברגע שמשתחרר החלק הפנימי מהכיסוי, נשמעת מין נקישה קלה, ושלד מתכתי קטן מתרחב. זה מפתיע אותי, משום שגודלו בערך פי ארבעה מגודל הכיסוי, ובידי הימנית נותר העתק בגודל ענק, שדומה רק בקושי לצורת המצית ולמשהו במראהו, אבל יש בו הרבה חורים וגבשושיות. אני מדמיין מנגנון קפיצים שיהיה עליי לחבץ, אין לי מושג איך, אם כי יש לי תחושה שזה קשה, כדי להחזיר את השלד לכיסויו. רק מנגנון קפיצים יכול להסביר את ההתרחבות המפתיעה הזאת. כשהכנסתי את המברג לפתחים השונים, גיליתי ברגים לא צפויים. אבל מספר אחד כבר קטן מדי בשבילם, הכוח שהוא מפעיל לא מאוזן, ואני מפחד שהם יהרסו. אני בוחר מברג אחר. המתאים ביותר הוא מספר 4, אם כי יכולתי גם להשתמש במספר 3 או במספר 5, אולי במספר 6 ואפילו במספר 7. אני מסיר כמה ברגים, קפיצים נופלים. מאחד הצינורות נופלת חתיכת מתכת שלמה, משומנת, דמוית בוכנה וזו גלגלי שיניים. אני מגלה שגם השלד מורכב משני חלקים, חיצוני ופנימי. אני לא מוצא ברגים נוספים, אז אני חוזר על הפעולה הקודמת ומפריד בין שני החלקים. התופעה חוזרת על עצמה בדיוק מוחלט ונוצר מבנה גדול בערך פי ארבעה מקודמו, ופי שישה עשר מהמצית. אבל המשקל נותר זהה פחות או יותר. הייתי אומר אפילו שהמבנה הנוכחי קל יותר מהמצית השלם, דבר שבמבט ראשון עשוי אמנם להיראות מוזר, בייחוד כשהמבנה יושב בכף ידך, אבל למעשה הוא הגיוני. המצית השלם בהכרח שוקל יותר מתוכנו, וזאת למרות יכולתו של התוכן לגדול בעזרת מנגנון הקפיצים המתוחכם, ובשל כך להיראות כבד יותר. אני מחליט להסיר את הצמר גפן. הוא נראה דחוס מאוד, מה שמסביר איך הדלק נשמר במכל ימים כה רבים, הרבה יותר מאשר במציתים אחרים. גם המכל צמח בהתאמה, וכעת הצמר גפן אוורירי יותר. התוכן, כך מתברר לי, משתווה לתכולה של הרבה חבילות גדולות. לא התקשיתי להסיר אותו, משום שכף ידי נכנסת בשלמותה לתוך המכל. בשלב זה, עולה בדעתי שיהיה קשה מאוד להרכיב מחדש את המצית. ייתכן שלא אוכל עוד להשתמש בו. אבל לא אכפת לי. הסקרנות שמעורר בי המנגנון דוחפת אותי להמשיך בעבודה. כבר לא מעניין אותי לברר את מקור הפגם, ונדמה לי שבמצב הנוכחי כבר לא אוכל למצוא את מיקומו, אלא לגבש הבנה של המבנה של מציתים מסוג מסוים. עכשיו אני לא משתמש במברג כדי לבחון את צינורות ההולכה. ידי נכנסת בנוחות ברובם. מפתיע עד כמה אחדים מהם מפותלים, כמו מבוך. ידי נתקלת לפעמים במספר חורים באותו הצינור. היא חוקרת אחד מהם, והוא מתגלה כתחילתו, או סופו של צינור אחר שגם בו חורים, שמובילים לאינספור צינורות אחרים. יש פחות ברגים, וגם, לכאורה, פועלת כמות קטנה יותר של קפיצים. אני מעביר את כף ידי וחלק מהזרוע דרך אחד הצינורות, וכמה מהסתעפויותיו, מגיע למקום שנראה כמו מרכז המבנה. שם ממששות אצבעותיי כמה כדורי מתכת קטנים. הפרט שמאפיין אותם הוא שהם קצת משוחררים, כמו חוד של עט כדורי. אני יכול לסובב אותם בדחיפת אצבע. אני מפעיל לחץ רב יותר על אחד מהם, והוא משתחרר מלוחית המתכת שמחזיקה אותו. הוא מתחיל להתגלגל דרך הצינורות ונפלט מהמבנה. אני מבחין שגודלו כגודל כדור קטן, מהסוג שילדים משתמשים בו למשחק. נופלים כדורים רבים, עשרה או שנים עשר, אולי יותר. אני מרים אחד מהם, ומשקלו מפתיע אותי, כאילו היה כדור מתכת מלא. אבל במקרה כזה, קשה לי להבין כיצד יכול היה המצית המקורי להכיל אותו. עולה בדעתי שגם הכדור, ככל הנראה, התרחב בעזרת מערכת קפיצים. המשקל עדיין מטריד אותי. פתאום נתקפתי עייפות. אני מסתכל בשעון ורואה שהשעה שתיים לפנות בוקר. מדהים איך אתה שוכח את הזמן כשאתה מתעסק במשהו שמעניין אותך. אני חושב שכדאי שאלך לישון. אבל אני לא יכול לנטוש את העבודה. אני שם לעצמי למטרה לא להפסיק עד שאגלה את המבנה האחרון, או עד שהמצית יאבד את שלמותו, יתפרק לסך חלקיו. עכשיו, בתום כמה פעולות שבעזרתן חילקתי שוב את המבנה לשניים, כיסוי או קליפה, ואז מבנה מוכפל פי ארבעה, המצית ממלא יותר מחצי חדר. המבנה הנוכחי כבר לא דומה בכלום למצית, הקווים אינם ישרים, יש עיכולים. אם היה לי מספיק מקום להביט בו ממרחק, אולי הייתי יכול לטעון שצורתו כמעט כדורית. כדי להגיע מקצה אחד של החדר לאחר, אני חייב לעבור דרך המצית. אני עושה זאת די בנוחות, אם כי עליי לזחול. עולה בדעתי שלו חילקתי אותו שוב לשניים, הייתי יוצר מבנה שאוכל לעבור בו כשרגליי נוגעות ברצפה. אבל אני חושש, כמעט בטוח שהחדר לא יכיל אותו. עד עכשיו, השתמשתי רק באחד הצינורות, זה שחוצה את המבנה מקצה לקצה בקו ישר. אבל יש צינורות נוספים, ואני חש את הפיתוי ללכת בהם. מבוכים מפחידים אותי. אני לוקח סליל חוט, קושר את הקצה לידית המגירה של השידה, ונכנס לאחד הצינורות. עד מהרה הוא משנה כיוון ומוביל אותי לצינורות אחרים. הם רכים, ועם זאת עדיין מתכתיים. לא סתם רכים, הייתי אומר שהם גמישים. עדיין מורגשת פעילות של קפיצים. אני מקלל את עצמי, לא חשבתי להביא פנס או לפחות קופסת גפרורים. השתררה חשיכה מוחלטת, אני מכניס יד לכיס המכנסיים במאמץ רב ופורץ בצחוק, תנועה אוטומטית. חיפשתי את המצית בכיס ולא זכרתי שאני נמצא בתוכו. אני צריך לחזור ולהביא את הפנס. אני חושב, הוא כבר עומד לגלגל מחדש את החוט ולחזור כלעומת שבאתי, והנה אור קלוש מופיע מול עיניי. יציאה, או אולי אותו הפתח שנכנסתי ממנו. אני חושב, הוא ממשיך לסחול קדימה אל האור, והאור הולך ומתחזק. עכשיו, אני יכול לאמוד את המקום שאני נמצא בו. הוא לא בדיוק מנהרה, במובן של צינור מעוגל סגור, הוא עשוי מאינסוף מרכיבים קטנים, אם כי עמודי מתכת גדולים חוצים אותו, חלקם רחבים יותר מגופי. אבל אני לא רואה איפה תחילתם ואיפה סופם. אני ממשיך להתקדם ולא מצליח להגיע החוצה. האור הולך ומתגבר, כלומר עכשיו הוא חזק מעט יותר מאורו של נר. אני עדיין לא מצליח לאתר את מקורו. אני מגלה שאני יכול לעמוד, ואני מתחיל ללכת, אם כי כפוף במקצת. אני שומע גניחות. זה רחוב הקבצנים, אני חושב, פונה בפינת רחוב ורואה את מקור האור. פנס רחוב ומעליו הכוכבים. ואכן, יש פה קבצנים מתחננים, שזרועותיהם ורגליהם זרועות פצעים. הרחוב מרוצף באבנים ותלול, בתי העסק סגורים, תריסי המתכת מוגפים. אני חייב למצוא איזה בר פתוח, אני חושב, אני צריך סיגריות וגפרורים.